אנחנו ממשיכים להתבונן באמת בתולדות, תולדות הביישן. כן, אדם שהוא בוש, נקרא לזה כך. כן, אדם שהוא בוש, רוצה להתרגל להיות בוש, או כשהוא כבר בוש, מה עם סימני ההיכר של אדם כזה? כן, האמת שפה יותר, בממ"ו, אנחנו יותר לומדים איך האדם ירכוש לעצמו את מידת הבושה. איזה פעולות אדם יעשה כדי שלבבו יתרגל במידת הבושה החיובית. לכן כתוב כאן, ירגיל אדם עצמו. כן? משמע שזה דבר שהוא צריך להתרגל לו. זה דבר שהוא לא נמצא אצלו בתוך הרגליו. כלומר, אדם שרוצה להיות בוש, ירגיל עצמו. זאת אומרת, אלה הפעולות שמולידות את הבושה הפנימית החיובית. מה עם הפעולות האלו? ירגיל אדם עצמו, שלא יעשה דבר שחברו מתבייש לומר לו. כן? כגון אדם שיש לו סתר, ונכנס אצלו חברו, הוא מתבייש לומר לו לצאת. זאת אומרת, למה הפעולה הזו היא מולידה בושה? למה הפעולה הזו מולידה בושה? מכיוון שהפעולה הזו היא פעולה שמגוננת, מתחשבת, רגישה, לחירות הזולת. היא רגישה. יש בה רגישות, כן? כלומר, שאנחנו מביעים פעולה שהיא כשאנחנו עושים פעולה שהיא מביעה רגישות, כן, לסתר הזולת, לחירות הזולת, לדברים שהם ציפור נפשו, לרגשות העדינים שבו, אנחנו מפתחים בושה, כי אמרנו שבושה זה להרגיש בין ניואנסים רוחניים, כן? שיתבייש, אמרנו שהבושה זה אותה הרגשה רוחנית מופלאה, כן? שאדם מרגיש את המציאות הרוחנית שבקרבו, הוא מתבייש לעשות פעולה כזו וכזו. ראינו שהבושה היא תולדה של הרגשת מציאות רוחנית פנימית. אדם שאינו בוש, הוא אדם שלא מרגיש, כן? את עולמו הפנימי, את עולם המוסר הפנימי שלו, את הנוכחות הנשמתית שלו, כן? לכן הוא לא מתבייש, הוא לא מתבייש לאכול כפי שהוא אוכל, הוא לא מתבייש לדבר כפי שהוא מדבר, למה? כן, שום דבר, כך אמרנו, שמוכיח אותו על פניו ואומר לו, איך אתה מדבר? זאת אומרת, אין עמת מידה, אין קריטריון לאמת, אין, כן, נקודת השוואה, שאדם הוא לא בוש, שאדם הוא גס, חסר לו את העדינות הרוחנית, שבאמצעותה הוא שופט את מעשיו. כן, ממילא, אדם שרוצה להתרגל בבושה, כן, הוא צריך להתרגל להבחין בניואנסים הדקים של עולמו הסמוי של חברו. והנה הדוגמה שמובאת כאן, יש פה כמה וכמה דוגמאות לדבר הזה, דברים שלא תמיד שמים להם לב, כן? לא תמיד שמים לב, זאת אומרת, צריך לדעת לקרוא, איך אומרים, בין האותיות, כן? של התנהגות הזולת, כדי לשים לזה לב. מה הכוונה? ירגיל אדם עצמו שלא יעשה דבר, כלומר, להימנע מלעשות מעשה שמה, שחברו מתבייש לומר לו, אל תעשה פעולה שחברך מתבייש לומר לך לחדול ממנה. כן? למשל, כגון אדם שיש לו סתר ונכנס אצלו חברו, הוא מתבייש לומר לו לצאת. שימו לב את האתגר שעומד פה לפנינו. כן? אנחנו בתור האדם שנכנס לבית חברנו, כן? ואנחנו כרגע רואים שאותו פלוני, כן, שאליו נכנסנו, הוא קצת באווירה של סתר, כן, יש לו סתר, הוא לא רוצה כרגע שניכנס אליו, הוא לא אומר את זה, ודאי שהוא לא אומר, למה הוא לא אומר את זה? כי הוא חבר שלנו, החברות שבינינו היא מעכבת אותו, היא מפריעה, היא מכבידה עליו לומר לנו שהוא לא מעוניין שכרגע נהיה בתוך ביתו.
עכשיו, צריך להבין, במצב כזה, אתה חייב לזהות את זה לבדך. הוא לא יגיד לך. הוא לא רק שהוא יגיד לך, הוא יגיד לך את ההפך אפילו. כן, שלום, כמה טוב שבאת. אתה צריך רגישות עצומה כדי לזהות שמתחת למילים האלו, או המילים האלו, זו בעצם העמדת פנים. האינטרס האמיתי שלו זה שלא תהיה מצוי כרגע במרחב הטריטוריאלי שלו. למה? יש לו דבר סתר. ובדבר דבר הסתר הזה, כן, אתה לא שייך. אתה חבר שלו, אבל מדרגה את החברות שלכם זה בסיווג דרגה אחת. הוא לא מכניס אותך לעולם הסודות שלו. יש לו סתר במדרגה שלוש, מסווג. ואתה חבר שלו במדרגת בלתי מסווג. זה מדרגת החברות ביניכם. עכשיו, אם אתה לא תהיה ער לניואנסים הדקים של הבעת הפנים שלו, כן? של ההתנהגות שלו, של המבוכה שלו, אם אתה לא תשים לב שפניו לא כתמול שלשום, אם לא תשים לב שהוא מסתכל לפה ולפה, הוא מולבל, הוא נבוך, יש פה בעיה. אם לא תשים לב לזה, אתה לא תדע שאתה בעצם מקפח את האינטרס שלו. הוא רוצה להיות לבד כעת. הוא מתפלל בתוך תוכו לרגע שתקום ותלך. אבל הוא יגיד לך את זה. לא נעים לו. הוא טיפוס מוסרי, הוא טיפוס רגיש, הוא טיפוס מצפוניסט. כן? כל הסיבות האלו מונעות ממנו לדאוג לאינטרס שלו, לאינטרס האמיתי. תרגיל את עצמך, כן? לראות מה הוא רוצה. זה נקרא, זה פעולה שגורמת בושה. כי אתם מבינים שאדם שהוא בוש אגב, לא צריך להגיד לו להרגיל את עצמו. כך הוא ינהג, בלי להתרגל אפילו. כך הוא ינהג. אדם שהוא בוש, הוא יורד לסוף דעתו של חברו. אדם שהוא בוש, הרגישות הרוחנית שלו היא כל כך מופלאה, שהוא מרגיש מה שקורה עם חברות. אנחנו נראה פה את כל, כן, האירועים שמתוארים כאן, כן, רמות של רגישויות בכל מיני תחומים של סתרי הזולת. פה אנחנו מדברים על אדם שיש לו סתר, כגון שהוא רוצה כרגע לדבר עם אשתו, ואתה נכנסת בדיוק, הוא רוצה לדבר עם אחד מילדיו, ובדיוק נכנסת, כן? אלו סתרים ששייכים להליכות ביתו של אותו אדם. הוא רוצה להיכנס רגע לחדר העבודה כדי לצפות שם במשהו, הוא לא רוצה שאף אחד יראה, לא דבר אסור חלילה, אבל זה משהו שייך לעניינם. לא משנה, משהו בתוך ביתו. כן? אז זה אדם שהוא בוש. אדם שהוא בוש, ודאי וודאי, יזהר מאוד, כן? לא לפגוע בחירות של הזולת. בתחום הזה שעליו מדובר כאן. זה הדבר הראשון. נקרא את זה עוד פעם. ירגיל אדם עצמו שלא יעשה דבר שחברו מתבייש לומר לו. כן, הייתי אומר, אגב, שימו לב, זה מאוד מעניין. כן, ירגיל עצמו שלא יעשה דבר שחברו מתבייש לומר לו. כלומר, אני צריך להיות בוש בצורה כזו, ברמה כזו, שחברי לא יתבייש. זה דבר מעניין. זה בושה, כן? זה בושה שהיא מונעת בושה. זאת אומרת, הבושה האלאית שלך, היא מונעת את הבושה. איזה בושה? את הבושה, אנחנו אמרנו שיש ביישן ויש בוש. זאת אומרת, שאתה במצב של בושת פנים אמיתי, אתה מונע מהזולת להיות ביישן. זאת אומרת, אתה מונע ממנו את הבושה, כן? אתה מונע ממנו את הבושה השלילית. הוא מתבייש להגיד לך שיש לו דבר סתר. אבל אמרנו, הבושה הזו היא בעייתית, נכון? להתבייש להגיד שיש לו דבר סתר, זה בושה בעייתית. כי על ידי כך, הוא משאיר אותך בבית, ועכשיו הוא נמנע מהאינטרס האמיתי שלו. אז, מה? זה לגלות רגישות. מה? זה משהו מאוד. דיוק. במילים אחרות זה לגלות רגישות. אבל זה רגישות שהיא נקרא בושת פנים לגן עדן. הרגישות הזו לא יכולה להיות בלי בושת פנים. זאת אומרת, אם אתה לא במדרגה שבושת פנים, אתה לא תוכל לגלות רגישות כלפי הבושה התחתונה שלו. הבושה התחתונה שלו מונעת ממנו להגיד מה הוא רוצה, כן? מה הוא רוצה, ואתה לא בבושת פנים. נמצא שנוצר פה פלונטר. אז בושת הפנים שלך צריכה להציל אותו מהבושה התחתונה. ירגיל עצמו שלא יעשה דבר שחברו מתבייש לומר לו. כן?
כגון אדם שיש לו סתר, יש לו דבר סתר, ונכנס אצלו חברו, הוא מתבייש לומר לו לצאת. כן? זה דוגמה ראשונה. כן. או אם מתחסן בבית חברו, והוא מצטער, הוא מתבייש לומר לו לצאת. כן? גם זה דבר שיכול להיות. אפשר לישון אצלך היום? כן? כן, אפשר לישון אצלו. אבל למעשה הוא לא רוצה שהוא יישן אצלו היום. לא רוצה לישון. שישן אצלו. הוא רוצה לדבר עם אשתו הערב, אחרי ארוחת הערב, הוא רוצה לשבת עם אשתו בשקט, יש להם בירור מאוד רציני, כן? והנה פתאום. כן? או היא מתאכסמת, חברו מצטער בשביל. כן, התאכסן הכוונה היא. כן, הוא כבר אצלו, אמר לו, בוא תכנס, כן. אבל לא, כן. אבל לא ליום, אפשר ליומיים, אפשר. זה גם אפשרות, כן. אז נדרשת רגישות גם בעניין הזה. התאכסן בית חברו מצטער ומתבלש לומר לו לצאת. דבר מעניין. או, כן, יש פה עוד מימד של בית סתרים, או שיקרא כתבים של חברו, כן, וחברו מתבייש לומר לו שלא יקרא, כן, כתבים של חברו, זה שייך לבית הסתרים, היותר מחשבתי של הזולת, כגון שהוא כותב חידושי תורה ולא רוצה שאיש יראה את זה, או שכותב את יומנו האישי, שכותב סיפור, לא רוצה שחברו יראה את זה, כן, גם פה נדרשת רגישות עצומה, כדי לדעת מתי להיכנס, מתי לצאת. כן? או שיקרא כתבים של חברו, רואה איזה מחברת מונחת פה על השולחן, וזה, הוא מתחיל לפתוח, להפוך את הדפים לכאן ולכאן. כן? גם זה דבר בעייתי. וחברו מתבייש לומר לו שלא יקרא. וכל כיוצא בזה. כן? אם כן, נכנס לרגע לתוך בית חברו, מתאכסן בבית חברו, מסתכל בכתבי בית חברו, וכל כיוצא באלו, אלו אבות הטיפוס, ידקדק מאוד בדבר שלא יכביד עצמו בשום דבר. כמו כן, לא יכביד עצמו בשום דבר. תמיד טובת הזולת תהיה לנגד עיניו. לא יהיה פולשני, לא יהיה חודרני מדי. ירגיש שיש פה מציאות, כן, של זולתו. מציאות זולתו, בין מציאות זולתו השכלית, כתבים של חברו, בין זולתו הרגשית, וכן הלאה. כן, לא ייכנס לשום מקום שהזולת יכול להרגיש שהוא לא רצוי שמה. לא בשכלו, לא ייכנס לעולם מחשבותיו של הזולת, לא לטריטוריה הפיזית שלו. כן, תמיד צריך לברר את העניין. הוקר רגלך מבית רעך. ידקדק מאוד בדבר שלא יכביד עצמו בשום דבר, ושלא ישאל שום דבר ממנו במתנה, או להשאיל כליו או מעותיו, במקום שיודע שאינו עושה רצון, ברצון. הוא מתבייש להשיב פניו ריקה. אז מדובר פה גם על מתנה וגם על השאלה. זה כבר נוגע לרכוש הזולת, אתם רואים? זאת אומרת, בושת הפנים שלנו צריכה לחוס על עולמו של הזולת, כן? על העולם האינטימי שלו, כן? על העולם השכלי שלו, על העולם הפיזי-קנייני שלו, כן? רוצה להשאיל, או במתנה, כלים או מעות. כלים זה כלי השימוש שלו, מעות זה כוח הקניין שלו. יש פה בחינות שונות, אתם רואים? יש הבדל בין כלים לבין מעות, בין דבר סתר, בין אכסניה, בין כתבים, כל הדברים האלו, זה בעצם עולם הקניינים של הזולת. זה עולם... יש פה בחינות שונות שמצביעות על עולמו של הזולת. עולמו האישי, בין עולמו האישי הקנייני, בין השכלי, בין הרגשי. כן? אדם צריך לחוס על עולמו של הזולת. כן? כל עוד הוא לא רצוי שמה. כל זה נכלל אם כן בבושת הפנים. אלו דברים שאדם צריך להרגיל את עצמו לעשות. שלא יעשה. ירגיל עצמו שלא יעשה. כן. ומי שיש לו מידת הבושה, כלומר, אם אדם יש לו מידת הבושה, כל הדברים האלה ירגיל את עצמו כדי שתהיה לו מידת הבושה. וכבר, כשיש לו כבר את מידת הבושה, שימו לב לאיזה ביצועים הוא מגיע. ומי שיש לו מידת הבושה, קשה לו. נדיר הדבר שמה? שחברו מתבייש ממנו. תמיד חברו ירגיש נוח לידו, לא מקופח,
לא נזרק מעולמו האינטימי, כן? לא נרמס, לא נאנס, העולם הסודי שלו לא נאנס על ידי הזולת. תמיד הזולת יהיה רגיש כל כך, שאף פעם הוא לא יעמיד אותו במבוכה. זה טוב, אנחנו מדברים פה על אדם, זה חיובי, מה שאנחנו... מה זה דבק? חבר טוב. כל כך מפחדים ממנו שאנשים מתחברים סביבו. אבל למה מפחדים? למה משתמש מילה מפחדים? לא. אם אתה נכנס למקום שיש קצת אקשן, ואתה נמצא באמצע, אז אנשים מתחברים בלי להרגיש בכלל. הם לא יודעים... מרגישים נוח. בדיוק. מרגישים נוח. פתאום יש להם מראה חופשי ללא הגבלה. במילים אחרות... יפה, יפה, צורה פיוטית שאתה אומר, זה יפה גם ככה, אפשר? יפה, יפה מאוד, יפה מאוד. זאת אומרת, מתי אנחנו מרגישים נוח ליד אדם? כשהוא מבין את צרכינו, שהוא לא חשוד שיתפרץ לתוך עולמנו ברגל גסה. הוא כל כך קשוב, כל כך רגיש, הוא יכול להתקרב. אנחנו לא חוששים ממנו, כן? הוא לא טיפוס שתלטן, הוא לא טיפוס גס. רוח וגס לב. הוא מרגיש מה קורה בסביבתו. הוא מרגיש את הניואנסים הדקים. הוא יודע. כן? בדיוק. מה הלך הרוחות סביבו. הוא יודע מה הלך הרוחות. הוא יודע להלך כנגד כל רוח ורוח. בסוגיה שאנחנו אמרנו כאן, זה אדם שלא יפלוש. לא לעולמנו הפיזי. לא לעולמנו השכלי. לא לעולמנו הרגשי. הוא מכבד את העולמות האלו. אם הוא לא מוזמן, הוא לא ייכנס. ואם הוא מוזמן... הוא ייכנס בדחילו ורחימו, תוך שיקול דעת מידי, עד כמה אנחנו מכניסים אותו לתוך עולמנו, עד לאן הוא יכול להתקרב ולהיות בטוח שלזה התכוונו. שלזה התכוונו. כן. אז זה קצת מזה, כן, אני חושב שזה קשור למה שאמרת, אדם כזה הוא אדם מאוד נוח, והם מבקשים את קרבתו. מרגישים מספיק בטוחים במחיצתו. נכון. אם כן, שימו לב, אדם שמגיע למידת הבושה, קשה לו שחברו מתבייש ממנו. הוא לא יכול לסבול שחברו מתבייש ממנו. איפה ראינו את זה? אתם זוכרים? אנחנו מתקרבים לפרשה הזאת. יוסף ואחיו. נכון? כאשר, פשוט ויגש, כאשר אחיו של יוסף, כן, מתוודעים אליו, מה הדבר הראשון שחושש יוסף שיקרה להם? שיתביישו. הגילוי הזה הוא גילוי מסעיר. הוא לא דבר פשוט. עכשיו יוסף משמש פה בתור איזה מנתח כירורגי שנכנס לתוך הנפשות של האחים שלו, מתבונן ורואה את צערת הרגשות שיש בהם, מעצם הידיעה שיוסף אחיהם במצרים והוא משנה למלך וכל החלומות התקיימו. מה קורה להם עכשיו בתוך תוכם? איזה משבר, איזה מהפכה, איזה זעזוע, איזה חולשה. אדם במצב כזה יכול למות מבושה. יוסף רגיש לזה, פסיכולוג מופלא. מה אומר להם יוסף? גושו נא אליי. מה זה נא? דיבר אליהם בלשון רכה ותחנונים. מכיוון שראה שהם מתביישים, דיבר אליהם בלשון רכה ותחנונים. איזה הבנה, איזה רגישות, להבין מה שאני חווה כרגע. יש כאלה שהיו מנצלים מצב כזה דווקא כדי לתת מכת מוות על הזולת. הנה, עכשיו מגיע לך, עכשיו אתה תתבייש. אני הייתי במצב, לא היית רגיש כלפיי, עכשיו אני אראה לך מה זה. ולראות את הזולת הולך ונמחק, הולך ונמס, עד שהוא גומר את עצמו. מה עושה יוסף? לא, לא. הוא מרגיש את המצוקה שיש להם, ועכשיו הוא מרומם אותה משם. תסתכלו שם הפסוקים, אנחנו לא יכולים להאריך בזה כרגע, אבל תסתכלו את כל המילים שאומר לי יוסף. גושו נא אליי. הראה להם שהוא מהול, ופי המדבר עמכם, הראה להם שהוא מדבר בלשון הקודש. שימו לב, כל הביטויים האלה של יוסף, זה הכל כדי להרים אותם ממצבם המביך. והוא מנחם אותם אחרי זה גם ברמה האמונית, למחיה של החן הישם. כן? אתם חשבתם רעה, והשם חשבה לטובה. הוא מרומם את מצבם הרגשי והאמוני. מוציא אותם מהסבך הנורא הזה, מזמין אותם לאכול יחד איתו. כל הפעולות האלו, כדי לרומם אותם משפל המדרגה שהם מצויים,
ברגע שהם מתוודעים למציאותו, חיותו, מעמדו, מדרגתו. זה אדם, זה אדם בוש. יוסף הצדיק. הוא אדם שעליו נאמר בושת פנים לגן עדן. איזה רגישות נפלאה. אמו אנוכי בצרה. להיות עם הזולת בצרתו. כן? להיות קשוב לצרכים שלו. לכן, אדם שיש לו מידת הבושה, קשה לו שחברו מתבייש ממנו. לכן, לעולם הוא לא יעשה פעולה שמעמידו את חברו, מעמידה את חברו במצב של אינוחות. עכשיו תראו, תראו את צורת ההתנהגות שלו. ועל זה אמר החכם. אל תאהב אדם, זה קשור למה שאמרת ירמי, שאנחנו מחפשים את קרבתם של אנשים טובים, אז מה אבן הבוחן? שאני בודק, שאני בוחן, למי נוח להיות קרוב ולמי לא, יש פה בדיקה לזה. איך? אל תאהב אדם, אלא מי שמראה עצמו שאינו יכול לעמוד בלי עזרתך. מה אתם אומרים? מה זאת אומרת שאינו יכול לעמוד בלי עזרתך? שאתה נמצא במחיצתו, כן? תמיד הוא כאילו צריך, כאילו נותן לך מקום. כן, מה אתה אומר? מה אתה אומר? אתה אומר זה דבר תורה, וכן, כן, אי, מנה, מה? איזה יופי! יואו, איזה יופי! לא חשבתי על הנקודה הזו, אתה יודע? רגע, אני יכול לשקף את מה שאמרת? אתה אמרת, בואי, אתה יודע מה? פעם ראשונה ששומע, כן, לא לתיאטרה לי יותר מדי, כמובן, צריך גם להאמין למה שאתה אומר. הוא צריך להאמין למה שאתה אומר. אבל רוצה להגיד לך, הדברים שאמרת, הערת לי באור חדש. את האמת, הכרתי את רשי הזה תמיד. אבל הערת, כן? אני רוצה להגיד לך מה אני שמעתי ממך. אתה אומר שרשי אומר. עכשיו, השני מרגיש כאילו הוא תורם לך תרומה. הוא מרגיש כאילו הוא רלוונטי. הוא מוסיף לך. הוא לא סתם איזה ניצב סטטיסטי חסר משמעות. הנוכחות שלו, המילים שלו, המעשים שלו, מוסיפים לבניין האישי שלך. זה יכול להיות בניין בחומר? זה יכול להיות בניין ברגש? אתה מתייחס אליו בצורה שגרמה לו, כן? הוא מתייחס להערת הפנים שלך. עשית לי את היום. עשית לי את היום. תראה, אני הבוקר, אני אגיד לך, אתם מנת, חיפשתי. חיפשתי. תראה, השמש לא זורחת היום. אתה רואה, יש גשם, יש גשם. שמש, חיפשתי את השמש הזורחת. החיוך שלך עשה לי את היום. אני יודע שהיום שלי היא אחרת לגמרי. טוב, מה עשיתי סך הכל? המעט שעשית לפי דעתך, עשה לי את היום. אני מרגיש נהדר. הוא לא יכול בלי עזרתך. לא בלי עזרתך הפיזית, בלי עזרתך השכלית, בלי עזרתך הרגשית. עכשיו, אתה צריך להיות מאוד אמיתי בזה. אתה לא יכול להעמיד פנים, כן? ובעצם לא לקבל ממנו, כן? אתה צריך להרגיש. העין הטובה שלך גורמת לך גם באמת לקבל משהו, למרות שהוא עשה מעשה של מה בכך, אבל מבחינתך, כן? זה דבר שיוסיף. אבל הוא צריך להרגיש שהוא מראה עצמו הזולת. אתה רוצה לחפש מישהו לאהוב אותו? אתה רוצה באמת לחפש חבר טוב? אל תאהב אדם. אל תסמוך במילים אחרות, אלא מי שמראה עצמו שאינה יכול לעמוד בלי עזרתך. כן? שימו לב. איזה מין טיפוס הוא צריך להיות? שאף על פי שאתה צריך לעזרתו, ואתה יודע מה יותר מזה, אתה באת לבקש את עזרתו. באת להיות נעזר ונמצאת? נמצאת עוזר, לא יאומן כי סופר. איזה רמת טוב זה של הזולת השני הזה, אה? כן? אף על פי שאתה צריך לעזרתו, על פניו, למראית עין, אתה צריך לעזרתו. אתה עם השאלה, כן? אתה עם השאלה, הוא עם התשובה לכאורה. ואף על פי שאתה צריך לעזרתו יותר ממה שצריך לעזרתך, כן? זה דבר ראשון. בחינה שנייה. ואם תחטא לו, הוא ימחה לך. אתה תבוא לבקש סליחה ויגיד לך, לא, אדוני, מה קרה? אני לא מבין מה אתה מבקש לך סליחה. אני ממש לא מבין. באמת, עזרת לי מה, בסדר, אז כל אחד יכול לקרות כך וכך. זה באמת לא פגע בי, ממש לא. באמת שלא. אל תיקח את זה ללב כל כך. אדרבה, אני מאוד מודה לך על הדברים שאמרת. באמת מודה לך. כן. דבר מדהים. ואם תחטא לו, הוא ימחה לך. ויראה עצמו כאילו הוא החוטא. וישאל ממך דברים שאינו צריך, כדי שלא תתבייש לשאול ממנו. הוא ישאל ממך. הוא ייתן לך את הרגשה שאתה נותן. אתה מסייע. ולא אתה הנצרך, הנזקק, התלוי. וישאל ממך דברים שאינו צריך כדי שלא תתבייש לשאול ממנו. והרוצה להרגיל עצמו בבושה, ישב תמיד לפני מי שמתבייש ממנו. כן? מה זה ישב לפני?
ישב לפני, הכוונה ייתן לך את ההרגשה, כמו שאמרנו, תשב לפני מי שמתבייש ממך. אתה תראה לו שאתה זקוק לו. ישב לפני מי שמתבייש ממנו, ואל יחלל הדר פניו לשאול מבני אדם. כי כיוון שתחלל הדר פניך, אי אתה מוצא מי שמחדשה הולך. במילים אחרות, כן, אל יחלל הדר פניו לשאול, כן, מבני אדם. מה זה לשאול מבני אדם? ראינו זה למעלה. להסתכל בכתביו, להיכנס לביתו, להיות חסר בושה, להיות חודרני, להיות פולשני. כי האדם שהולך בדרך הזו ולא מתבייש מעולמו החירותי של הזולת, הוא נהפך באמת טיפוס דורסני. ואחרי זה כבר קשה לחדש את הבושה. כן? אם כן, כל הפעולות שדיברנו עליהן כאן, הן פעולות של הסתייגות, כן? שמורות על רגישות עצומה ביחס לזולת. הדברים האלה מחדשים בנו, מעוררים בנו את הבושה. טוב, אנחנו נעצור כאן בעניין של לוחות צדיקים. נסתכל איזה עניין קצר לחנוכה.